טוב, זה החדר, רגע לפני החשיכה. טוב שהגענו למקום. תבינו, אנחנו הולכים לישון פה עכשיו, בחדר. תקטע שמסביב, מסתובבים פה חיות, עריות, ליאונס, צ'יטה, זברה. זברה. אלפנט, היפופוטם, היפופוטם, כל החיות שיש. לא יודע, אני מריח ריח של אש, יוצא בחוץ לראות מה קורה. לא הבנתי, ביקש, דיברנו איתו על מים חמים בחדר, הוא אומר עוד 20 דקות יהיה לכם מים חמים, לא הבנתי למה. אל תקנו בי. חושבים, אני הולך, מטייל, מלונות, בטן גב. רק שתבינו, אני רוצה עכשיו להתקלח, אחרי יום מטורף, אין מים חמים. למה אין מים חמים? יורד גשם עכשיו. וכדי לקבל מים חמים, יש את המתקן הזה. פה צריכים להדליק אש. זה פשוט מחמם מים מהיר בסגנון אפריקני. תתחיל להתחמם. זה מאוד חסכוני. עכשיו גם אין לו מעבר, הוא עושה רוח עם הפה. איזה פטנטים אתם לא...